למזול לי. יפה, זה אלוף, כיף. הילד הזה מיוחד. המקום הזה מדהים. הצוות הזה מדהים. המקום הזה נקרא צעד קדימה. וזה כל כך נגע לי בלב. בצעד קדימה בבאר שבע יש לנו 60 תלמידים. בכל גן יש לנו ילדים שהם גם עם מוגבלות מוטורית, שיקומית, גם ילדים עם תסמונות וגם ילדים אחרי תאונות דרכים. התפקיד שלנו פה הוא בעצם לאפשר עוד צעד אחד, כל פעם צעד אחד ליותר עצמאות. אנחנו עם הילדים מהבוקר עד הרגע שהם הולכים הביתה, כשהדגש הוא באמת לעזור להם, לתקשר עם הסביבה שלהם, להיעזר בסביבה האנושית והפיזית שלהם ולקבל כלים, לארגז כלים שיוכלו להשתמש בהמשך הדרך ומחוץ לגן. השליחות הזאת שהחבר'ה עושים פה זה משהו שהוא באמת מדהים. ולנו כהורים, אנחנו הולכים לעבודה בלב שקט, הם באמת אפשרו לנו להכניס שגרה לחיים. מה שאני מרגישה, ילדים שלי, לא ילדים מצד קדים, לא ילדים משהו אחר. זה הדבר הכי כיף לראות שילד הצליח לעשות את הצעד הזה, הצליח להיות עצמאי במשהו שאתה ממש גרמת לו, עזרת לו להשיג את זה, וזה מדהים. קיים כאן באמת צורך אמיתי. בשביל להצליח להביא את הילדים לעצמאות, חייבים להבין, הציוד פה מאוד מאוד יקר. כל אביזר שיש פה שאתם רואים במרחב, שזה הליכון ועמידון, כיסא גלגלים ממונע, מחשב מיקוד מבט, כל הדברים האלה זה נע סביב ה-12, 13, 14, 20 אלף שקל. תקציב מאוד מאוד גדול, כשזה תמיד רק אביזר אחד שמגיע אלינו. יש מצבים שבהם ילד מחכה למכשיר. וכשילד מחכה למכשיר, זה אומר שהוא לא יכול להגיע לבד ממקום למקום. מכשיר שהותאם לילד אחד, אני עכשיו צריכה להתאים אותו לילד אחר, והכאב בלב שלי הוא כפול. גם אני הורסת את התאמה של ילד, וגם אני הורסת את המכשיר. זה קורה על בסיס יומיומי, שילדים לא מספיקים להשתמש במכשירים, מכיוון שהם נאלצים לעמוד בתור. וזה חבל מאוד, כי הוא לא ירוויח את התרגול באותו יום. אנחנו, אנשים רגילים, אז אנחנו הולכים, אנחנו מוזים את הידיים, אז השרירים שלנו עובדים. הילד שלי למשל, שאם לא יהיה לו ביום את ה-40 דקות שהוא עומד בעמידון בשביל חיזוק הרגליים ובשביל כל מיני מנחים של העקב וכל מיני דברים שהוא צריך, אז זה כאבים יכולים להיות ברגליים, כאבים בידיים. זה ילד שלא מספיק ללכת בהליכון כל יום, או לעמוד בעמידון כל יום, או באמת לעשות את הפעילות הפיזית שהוא צריך. לאט לאט אנחנו רואים שהסיבולת שלו יורדת, הכוח שריר שלו יורד, הטווחים שלו יורדים. ילדים שלא עושים את זה באופן יומיומי מתדרדרים. הציוד הזה שנצרך למקום הזה, זה רגליים של ילד רגיל, זה ידיים של ילד רגיל. בסופו של דבר, הדרך ניידות של הילד זה הדרך שלו להשתתף ולהיות חלק מהחברה. הילדים כאן מיוחדים מאוד. החברה בעצם שלנו נמדדת ביכולת שלה גם לתת לאחר, למיוחד, ומגיע להם שיהיה להם את כל מה שיש לכולם. קל מאוד להבין שאם נצליח לגייס את הסכום הנדרש ונשלים להם את הציוד, הילדים המדהימים האלו יזכו להרבה יותר עצמאות. כשאתה או את לוקחים חלק במשימה הזו, אתם מעניקים עצמאות לילדי הגן הקיימים ולילדים שיבואו בשנים הבאות, ואתם מעניקים המון כוחות לצוות המדהים הזה ולהורים המסורים. זה הזמן לעצור ולתרום כמה שביכולתכם כדי להיות חלק ממשהו גדול וטוב באמת, כי לילדים האלו מגיע עצמאות.